היי, אני מאיה שכנוביץ', אישה, אימא, מנחה לתודעה גבוהה, נשמה שבאה לעולם הזה לחקור, לשאול שאלות ולהתחבר ללב שלה. וזה הפרק הראשון של הפודקאסט לחישה מהלב. והאמת, לא תכננתי לפתוח פודקאסט, לפחות לא עכשיו. אמנם זה כן היה חלק מהפרויקטים שככה מתישהו חשבתי שאני אעשה, אבל זה היה ממש לא בסדר העדיפויות שלי כרגע. הוא פשוט נולד. מזה שחברה שלי ששלחתי לה הודעה קולית, והיא יצאה ככה קצת ארוכה, ואז היא אומרת לי, מאיה, בא לי לשמוע עוד ממך, אני שומעת את הקול שלך, וזה פשוט עושה לי טוב. את חייבת לפתוח פודקאסט. אז בפעם ראשונה אמרתי בסדר, וככה העברתי את זה, ואז קיבלתי את ההודעה הזאת שוב, ופה אמרתי משהו בתוכי אמר, אוקיי, זה הזמן. וממש למחרת ככה התחברתי לנשמה, ואמרתי, זה קורה. קיבלתי את השם של הפודקאסט הזה, ופשוט זה קרה כל כך מהר, וכשזה קורה מהר ובזרימה, אז אני יודעת ששם אני מסונכרנת עם הלב שלי. כי לחישה מהלב זה לא עוד פודקאסט, זה ממש מרחב. זה שדה, זה תדר, וזה מילים שנולדות מהשקט, מהנשמה, מהחיים עצמם, ומבקשות להגיע אלייך, ללב שלך. ולמה לחישה מהלב? כי הלב הוא מדבר בשקט, בנינוחות. הוא לא מתאמץ, הוא לא צועק, הוא לוחש. וכדי לשמוע את האמת שלו, אנחנו צריכות להשקיט את הרעש שבראש, להיות בנוכחות, כי שם נמצאת האמת של הנשמה שלך. והחלטתי שהפודקאסט הזה לא יהיה לפי פורמט רגיל, כי יכול להיות שלפעמים אני אקליט פרק של 10 דקות, ולפעמים זה יהיה שעה, וכל פעם אנחנו נצלול לאיזה רגע אחר של אמת. איזשהו שיעור קטן מהחיים, שיחה עם הילדה הפנימית, איזושהי תובנה מרגע של אימהות שיש לי, או מסר מהנשמה הגבוהה שקיבלתי. ואני מחליטה ואני רוצה שזה יהיה מרחב של אמת. בלי רעש, בלי מסכות. זה מקום שבו אני מדברת מהלב שלי, והלב שלי יעביר כל פעם איזשהו משהו אחר, איזשהו מסר אחר. וזה יהיה מרחב של היזכרות, כדי שאת תזכרי שאת נשמה, ושאת לא לבד, ושהלב שלך יודע את הדרך. וחשבתי על מה אני אדבר בפרק הראשון, וכמובן שהראש שלי בכל כך הרבה דברים ושאלות ודברים שאני חוקרת, והחלטתי שאני רוצה להתמקד בשם. כי נתתי את השם הזה שקיבלתי אותו מהנשמה, לחישה מהלב, ואז חברה שלי אומרת לי, אבל מאיה, אני לא רוצה שתלחשי. ואז מה שעניתי לה, זה שלא אני זאת שלוחשת, אלא הלב שלנו לוחש. ולמה הלב שלנו לוחש? כי הלב שלנו הוא לא מתאמץ. הוא לא צריך לצעוק חזק. הוא לא צריך להילחם על המקום שלו. הלב שלנו מדבר בשקט, כי הוא רוצה שאנחנו נהיה בנוכחות. הוא רוצה שאנחנו נשקיט את כל הרעש שבראש שלנו. כי תחשבו על זה, כמה רעש יש לנו בראש. כמה פחדים, כמה חרדות, כמה דאגות. הראש שלנו כל הזמן מנהל אותנו. המחשבות שלנו כל הזמן מנהלות אותנו. אנחנו רוצות לעשות משהו, אבל המיינד משתלט והחרדות עולות. ואז מתחילות ממש צעקות בראש, לא אל תעשי את זה, לא אל תעשי את זה. כי הראש שלנו רוצה לקחת שליטה והוא לוקח שליטה. כי השליטה שלנו כל הזמן נמצאת שם. וזה נורא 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 מתעתע, כי מרוב שהראש בשליטה ומרוב שהוא צועק, אנחנו חושבות שזה אנחנו.
ושם נוצר הבלבול, שם הפחדים מנהלים אותנו. ומה שאני רוצה שנעשה במרחב הזה, זה שנלמד איך להוריד את הרעש הזה. כי כדי שנשמע את הלב שלנו, כדי שנשמע את המסרים ואת האמת שנמצאת שם, אנחנו צריכות להשקיט את הרעש. כי הלב, הוא מדבר בשקט, והוא רוצה שנשקיט את המוח. זאת המטרה, כדי שאנחנו נתחבר לקרקע, שאנחנו נתחבר לשקט, כדי שנתחבר לעוגן שנמצא בתוכנו. כי האמת נמצאת שם. והייתה לי לאחרונה איזושהי תקופה כזאת שהייתי צריכה לקבל איזושהי החלטה שקשורה לבן שלי. ואתם מכירות את זה שאתם באיזושהי תקופה כזאת שאתם צריכות להחליט משהו, ואתם כל הזמן חושבות על זה. אנחנו חושבות וחושבות וחושבות וחושבות, וככל שאנחנו חושבות יותר, אנחנו מתבלבלות יותר. וזה העניין שאנחנו חושבות שהתשובות הן בראש, אז אנחנו מנתחות מכל כיוון אפשרי, עושות רשימות של כן ולא. ויש פה איזשהו רציונל, ואנחנו יכולות כמובן לפעול באופן חלקי עם הרציונל של הראש, אבל האמת לא נמצאת בתוך הראש. הראש יודע לנתח, כמו מחשב, שאם תיתנו לו איזושהי משימה, אז הוא ידע להפעיל את המערכות שלו, הוא ידע לתת לכם פלט של כל מיני מסקנות שיש לו, אבל הוא לא יודע לנבא את העתיד, הוא יודע לנבא את העתיד רק בעזרת סטטיסטיקות של העבר. ככה עובד הראש, ככה עובד המיינד. אבל הלב הוא עובד בצורה אחרת לגמרי. בלב אין סטטיסטיקות, כי יכול להיות שהראש ייתן לכם איזושהי רשימה של מלא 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 דברים, וזה יהיה בעד, ואז כבר יש לכם החלטה, כי הראש ככה עשינו רשימה, ויש לנו ממש משהו מאוד ברור, שם זה יהיה בעד. אבל אף אחד לא יודע שאם ההחלטה הזאת נכונה, כי זה עדיין מבוסס על סטטיסטיקות של העבר. והלב שלנו, ששם שוכנת הנשמה שלנו, שם אין סטטיסטיקות, שם אין איזה שהם חישובים קרים, שם נמצאת האמת. וזה לא רגיל לנו לחשוב בצורה כזאת, כי אנחנו מאוד רגילות לחשוב עם הראש. אבל לחשוב עם הלב, ולא סתם אמרתי לחשוב עם הלב, זה קונספט אחר, זה אחרת. כי שם אין מאמץ, ואנחנו רגילות להיות במאמץ. בלב אין מאמץ. ובגלל זה גם הפודקאסט נקרא לחישה מהלב. כי כשאנחנו לא חשות, אז אין מאמץ, הכל נינוח, אין שם מאמץ. ואז תגידו, וואו, איזה מדהים, אני רוצה לעשות את זה. אז יש דרך לעשות את זה, זה דורש אימון, כי אנחנו עדיין רגילות להיות בתוך מאמץ ובתוך המוח, וזה רגעים קטנים של שקט. זה רגעים שבו אנחנו אומרים, אוקיי מוח, הבנתי, אתה אוהב לעבוד, אבל שנייה רגע אני עוזבת את זה רגע, אני ממש מורידה את הווליום של הרעש, ואני מוכרת להיות בנוכחות. ומה זה אומר להיות בנוכחות? בנוכחות זה להוריד רגע את הנעליים וללכת יחפה, עדיף כמובן בחוץ, באדמה, ולהרגיש כל נגיעה ונגיעה. זה פשוט לשכב באיזשהו מקום, זה יכול להיות על הספה, זה יכול להיות בחוץ על דשא, ולהרגיש את המגע של הגוף, ופשוט לא לחשוב רגע, ולהקשיב לכל דבר שקורה מסביב בסקרנות. עכשיו, זה לא פשוט, זה באמת לא פשוט, כי אנחנו כל כך רגילות שהמוח שלנו עובד 24/7, אז אל תצפו שזה יקרה ליום שלם. אבל מספיק שאנחנו מתחילות מהפוגות קטנות של 5 דקות, של דקה בהתחלה, וכל פעם עוד דקה ועוד דקה. ופתאום התשובות מתחילות להגיע בדקות האלה, בדקות האלה שיש לנו פתאום שקט. התשובות הכי גדולות שאני
ביקשתי עבור השאלות שלי הגיעו בנקודות האלה, במרווחים האלה של פתאום שקט, פתאום נוכחות, פתאום שאני אומרת, רגע, אני רוצה שנייה שקט מהכל כדי לשמוע. מה הלב שלי לוחש לי עכשיו? לשים את היד, להקשיב לדפיקות של הלב, ופשוט להקשיב. ולפעמים זה אפילו רק להקשיב לדפיקות הלב ולהיות בנוכחות עם הלב. ולהפסיק לתת למחשבות שלנו, כל כך לנהל אותנו. אנחנו בתקופה של כל כך הרבה כאוס מסביב, של כל כך הרבה לחץ, של כל כך הרבה חרדה, של כל כך הרבה פחד. אנחנו לא יודעות מה יהיה מחר, לא יודעות מה יהיה עוד דקה. המוח שלנו בשבילו זה חגיגה של ממש. לחשוב על עוד דבר, לדאוג מעוד דבר, מה יקרה, מה לא יקרה, בשבילו זה קרקע פוריה לעולם שלם של דמיונות שהוא יכול להמציא. וכל דמיון כזה זה עוד חרדה ועוד פחד. אז רגעים קטנים כאלה של דקה של נוכחות, וזה יכולים באמת להיות רגעים קטנים, זה רגע לחזור ללב, לחזור לעצמי, לחזור לשקט. פשוט לשאול כל יום מחדש את הלב, מה אתה לוחש לי היום? מה המסר שהלב שלי רוצה להעביר לי? וככה להתחיל את היום, וככה לעשות הפסקות קטנות מדי פעם. ואני ממש מתרגשת מהדברים המרתקים שהולכים להיות כאן בפודקאסט. אני עוד לא יודעת לאן זה ילך. אני עוד לא יודעת מה בדיוק יקרה. אני יודעת שיהיו פה דברים מהממים. אני יודעת שיהיו פה גם אורחים מהממים. אני יודעת שאני תכף אקבל את כל המסרים ואת כל הצעדים שהולכים להיות כאן. ואני מצפה לשמוע מכם ולדעת אם הרגעים הקטנים האלה עשו לכם משהו, וחיברו אתכם ללב, ואם קיבלתם את המסרים שאתם מחכים להם. אז זה הפרק פתיחה, וזאת הלחישה הראשונה של הלב שלי, ואנחנו ניפגש בלחישה הבאה.